היי, אני פולי ואני פוליגמי. ולא, זה לא מה שאתם חושבים. בגדול, יש לי את היכולת לאסוף הצעות מחיר מכל חברות הביטוח בקליק אחד בלבד. אני יכול לדעת את כל תנאי הביטוח העדכניים שלכם ולהוזיל לכם את המחיר ככה בקליק. בלי לפגוע בתנאים שלכם כמובן. אני תמיד אומר שזה כמו עצם על הרצפה. פעם גם אני הייתי פראייר. הייתי נופל להנחות מסנוורות, נותנים לך מחיר טוב ומפתיעים אותך מאחורה. אז הבנתי את הייעוד שלי בחיים. פיתחתי מערכת שתציע לכם את אותו ביטוח שיש לכם עכשיו בפחות כסף, ואפילו תעדכן אתכם במחיר הטוב כל שנתיים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לגגל פוליסייב בגוגל. עוד פעם זאתי. פעם הבאה אל תשאירי את הדלת פתוחה. אותו ביטוח בפחות כסף. אני אלרגי לפרחים.